דבר עושים עכשיו על הטרייספס. שימו לב בטרייספס, שוב, רגל אחת מתחברת למרכז הכתף, אוקיי? ורגל שנייה הולכת לגיד האחורי של הטרייספס. בסדר? התחלה אותה התחלה. שוב. מוצאים אחד, הופכים, מוצאים שני, מגיעים רגל אחת לטרלי לטרייספס, רגל אחת פוסטריורי לטרייספס, חובקים אותו, מעלים למעלה. למעלה. רגל אחת מתחבר את זה כאן. כאן זה לאחורי? לאמצע. רגל אחת מתחברת לאמצע, רגל שנייה, לא משנה מה האורך שלה, היא מגיעה מאחור. כאילו שהיד שלי פנויה.